אני פונה אליכם, אחי גיבורי התהילה. וכל מי שעסקו במלאכה הקדושה של הטיפול בחללים, ואי אפשר לפרטם כי רבים הם. אני פונה אליכם בהכרת תודה עמוקה. בשבת שמחת תורה הפך הקדוש ברוך הוא את מחולנו למספדנו. ביצעתם את מלאכת הקודש הזו ברגישות עילאית, במקצועיות חסרת פשרות, במסירות מופתית ועם המון נשמה יתרה. התעליתם לגודל השעה ומימשתם את האחריות שהונחה על כתפיכם. תודה רבה לכולכם, אחי גיבורי התהילה. תהיה ברכת השם על כולנו.